שלך מוצץ, מפוצץ לי את הבבל. לא עובד לי המחשב, נו בטח זה הקבל. טוב, אז אנחנו עכשיו נמצאים בצילומי קליפ של הדאבל דאב. אם הסמארט של ספייס בצבע צהוב, אז איפה הסמארט שלי עם הצבע ורוד? זה הסמארט של שתינו, מטומטמת, זה עם שני מושבים. תנסה לי כבר, תעשה לי את ה... דאבל דאב, דאבל דאב. דאבל דאב. דאבל דאב. בא לי להעיף פה כאילו את הרצפה תבער. זה בעצם תלבושת של עיצבה מישהי בשם חן בן חיים. ראינו את התמונה שלה, יצירת קשר באינסטגרם, וככה זה הגיע לפה. הכי מתאים להם, הכי במקרה, לאוטו, לזה, הכל מתחבר קרמטית. הזמן שאני מתחיל, הזמן שלך פסק. חם! לא, זה לא יאומן. היום הכי חם בשנה, אני הולכת להתעלם. דבי, שומעת אותי? דבי! כאילו עכשיו זה יהיה חדש, זה כאילו... זה לא דאב, זה דאבל דאב. היום הכי חם בשנה, אני הולכת להתעלם. דאב. היי, שלום, אני נלי תגר, ואני משחקת את רומי גילמן בסדרה Forever, ואני רוצה לספר לכם על אזעקת ספוילר! שוקי, חשוב לציין בשלב הזה שעשינו את זה לגברת גרסיה לופס רק בגלל שזה מקרה חירום. את בסדר? Yo soy doctor Claudio García López y estoy aquí para convención de Armegía de Ratomico. יפה, שוקי, זה נשמע ממש טוב.